כל הטראומה שלכן, של מי שעוסקת בזה, קצת באשמתם. אם הייתם מאמינים לי, לא הייתי צריכה לחלות עכשיו חודשים מהחיים שלי מול הזוועות שבמעשים האנושיים עלי אדמות. למה אני הייתי צריכה להיחשף לטראומה הזאת? רק בגלל שאתם לא האמנתם לי. אתם הכרחתם אותי לעשות את זה. ברוכות וברוכים הבאים להסכת קשה להאמין. סדרת מפגשים עם הישראלים והישראליות שאחרי 7 באוקטובר התנפצו להם האמונות. וכן, זה כנראה משפט שאפשר להגיד על רבים מאיתנו. שלום איילת. שלום, תודה שהזמנתם אותי. איילת רזין בית אור, את עורכת דין שמתמחה בקידום שוויון מגדרי ובמאבק באלימות מגדרית. כיהנת במשך שנים כיועצת המשפטית ומנהלת המדיניות וקשרי הממשל של איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ונפגעי תקיפה מינית בישראל. הובלת מאבקים ציבוריים שונים בנושא אלימות נגד נשים. והיית שותפה לכתיבת דוחות בנושא אכיפת חוק זכויות נפגעי עבירה במשך שנים רבות. בין השנים 2022 ל-2023 כיהנת כמנכ"לית הרשות לקידום מעמד האישה. מאז 7 באוקטובר את פועלת להשמעת קולן של נשים שנפגעו מפשעי המין שבוצעו במהלך ההתקפה, ממקימות פרויקט דינה שפועל להוכחה, הנכחה ותביעה בינלאומית של הפגיעות המיניות בזמן המלחמה. את בעצם נוסעת ברחבי העולם, מציגה ממצאים, נפגשת עם ארגוני נשים ועם בכירים בממשלות בכל העולם. במסגרת הזאת גם גויסת למילואים, נכון? נכון. כדי לבחון אין ספור תצלומים מה7/10, כדי לאסוף ראיות שמצביעות על אלימות מינית. ואם אני ככה אתחיל מהסוף, את יודעת, לפני הפמיניזם ולפני כל הדבר הזה, קודם כל ברמה האנושית, העבודה שלקחת על עצמך מאז 7 באוקטובר היא בלתי אפשרית מבחינת התמונות, הגרפיות שנחשפת אליה. מה זה עושה לאמונה באדם, באנושיות? איך בני אדם מסוגלים לעשות דברים כאלה? אני לא בטוחה שיש לי תשובה לעצמי, בטח לא ציבורית, אבל אני ממש לומדת את זה, אני ממש מעמיקה בזה, אפילו שאני לא יודעת ערבית, אני יושבת וצופה בתיעודים האלה עם אוזניות, כדי ללמוד אותם, להבין מה קרה לנו שם, מה קרה פה. אני לומדת את אותו היום לפרטי פרטים, דברים שאני לא מבינה, אני פונה לאנשי מקצוע בתחום האסלאם, בתחום התרבות הערבית הפלסטינית, כדי להבין מה אני רואה, אינטראקציות ביניהם, התנהגויות אלימות, שלא מסתדרות לי עם במרכאות ההיגיון המבצעי של מתקפת טרור, אבל מה שאני רואה זה גם את הטרוריסטים שנכנסו ועשו את מה שהם עשו, אבל גם את החלקים שבעצם הביאו חטופים וחטופות לתוך שטח עזה, ואת ההמון הצוהל, המתלהם, האלים, האכזרי, וזה הוביל, כמו שנדבר עוד, אני מניחה, באמת לשבר עמוק בהרבה זהויות שיש לי כאימא, כאישה, כפמיניסטית, כיהודייה, ציונית, ישראלית, המון זהויות התפוררו לי מהמראות האלה. כבן אדם? כבן אדם, כן. זה מפחיד לגלות למה אנחנו מסוגלים. אני חושבת שחלקים מאיתנו חיינו באמונה שבסוף יש איזושהי חוויה אנושית משותפת, וכולנו בשני צידי הגדר, בסך הכל בני אדם שרוצים לחיות בשלום, ופה אנחנו באמת קיבלנו מול הפנים איזושהי התמוטטות בריל טיים, ואת ממש ראית את רואה את הצילומים, אבל איזושהי התמוטטות של תפיסה של אנושיות, של איזושהי אמונה במה זה להיות בן אדם. תמיד הייתי אומרת לילדים שלי שבעזה, כי באמת האמנתי ככה, יש אנשים כמונו שרוצים לחיות בבריאות, בפרנסה טובה, ויש להם שלטון אכזרי, ואם רק יוסר השלטון הזה, אז אולי נוכל למצוא את הדרך לחיות זה לצד זה. אני לא בטוחה שאני מאמינה בזה כבר. כדי להבין את עוצמת השבר, אולי צריך להתחיל מאיזה ערך יסודי, שכל מי שלמדה מגדר, או עוסקת בחשיבה פמיניסטית, מכירה מאוד מאוד מקרוב, וזה את הערך של sisterhood.
בתפיסה הפמיניסטית, אחוות נשים, זה ערך מאוד מאוד בסיסי בחשיבה הפמיניסטית. נכון. הדבר הזה, הערך הזה, אני אגיד, קרס מבחינתך, אני לא אגיד ב7 באוקטובר, ב8 באוקטובר. מה זה קרס? התפוצץ בפרצוף. את הסיסטרהוד הזו שאת מדברת עליו, זה לא היה איזה ערך תיאורטי שלמדתי איפשהו בלימודי מגדר. לא. אני חייתי את זה. מזה צמחה האישיות המקצועית שלי, אם תרצי. אני חייתי את זה הלכה למעשה. אין נסיעה לחול שעשיתי, בין אם אישית, בין אם מקצועית, שלא הקפדתי לבקר במרכז סיוע, במקלט לנשים נפגעות אלימות, להיפגש עם השדולת הנשים או הארגון הפמיניסטי הדומיננטי, וכל פעם התענגתי על החיבור הזה, איך את נכנסת לחדר וישר אנחנו מדברות את אותה שפה, אותה הבנה, חולקות את אותה חוויית חיים, לא משנה איפה את נמצאת בעולם, אם זה בגיאורגיה או בלטביה או בארצות הברית, לא משנה. ועוד הייתה את מחאת מיטו שבכלל חיזקה את האמונה העזה שלי בדבר הזה, כי ראינו איך באמת בכל העולם מצליחים לדבר את אותו נרטיב, והאמנתי גם שזו ההתחלה של התיקון, ואז הדבר הזה התפוצץ לנו, בפרצוף, ב8 באוקטובר. מה התפוצץ? תפרטי קצת מה קרה שם. בהתחלה הייתה שתיקה. ממש שתיקה, זאת אומרת, לא מדברים. ואני לא מדברת אגב רק על הארגונים הפמיניסטיים, גם ארגונים של זכויות אדם, שכאילו אמור להיות הכי בסיסי. ואז התחיל גל כוח עצום של הכחשה. יותר ויותר אינדיקציות ואחר כך גם ממש עדויות של ממש על פגיעות מיניות. זכו במרכאות להדיפה, צמצום והכחשה כמו שאמרתי. גורפים לא היה, תוכיחו, פתאום צריך להראות את ראיית הזהב. וזה הייתה קפה, סתירה מצלצלת, כי כל החיים שלי, ואני יודעת שעמדנו באותן מחאות ואותן הפגנות והתבטאנו באותם דברים, עמדנו לצד הנשים האיראניות והיזידיות והאמריקאיות והאוסטרליות, לא היינו צריכות הוכחות, ידענו שזה חלק מהסיפור, שזה חלק ממה שקורה. הביטוי אני מאמינה לך, כן. נכון? מאמינה לך. אז לא. זה me too, יש מנטרה כזאת, me too unless you're a Jew. ראינו את זה הלכה למעשה, פשוט זאת החוויה. כי פתאום צריך שהנפגעת תבוא ותעיד, וגם אז זה לא ככה וזה, והיא מנסה להתפרסם, וזה כדי להצדיק את הג'נוסייד שאתם מבצעים, ואת המהלכים הצבאיים, ופתאום יש המון הצדקות, וזה הייתה, זה, כמו שאמרתי, זו הייתה סתירת לחי מצלצלת. תכף נדבר על הסתירת לחי האידיאולוגית והזה, אבל היא גם סתירת לחי אישית. ממש. נשים שהכרתי, שנסעתי אליהם עיניים, שהיו קולגות, או איפשהו על הרצף בין שתקו להכחישו. ולא מה שציפיתי, שיבואו ויגידו, אנחנו מאמינים, אנחנו איתכם, מה שקרה אסור היה שיקרה, וזה באמת לא אמור להיות כל כך מסובך, זה באמת לא משנה אם אתה בעד ישראל, נגד הפלסטינים, בעד הפלסטינים, נגד ישראל, זה בכלל לא משנה איפה אתה נמצא על הרצף, ומה אתה חושב על הסכסוך הסבוך. לא להגיד שהדבר הזה קרה, שהוא אסור, לגנות את חמאס, את ארגוני הטרור שעשו את מה שהם עשו, זה להשיג אותנו, להשיג בסמך, אחורה כל כך הרבה שנים בהישגים שלנו כנשים, כפמיניזם, כאנושות. וזה לא משהו שהומצא פתאום בסיטואציה הנוכחית. בחרנו אני ושותפתיי היקרות לפרויקט דינה, קראנו לפרויקט דינה על שם אותה דמות מקראית, הבת של יעקב אליה, שנחטפה ונאנסה. לאורך כל ההיסטוריה, גופן של נשים הוא חלק מהסכסוך, מאזור המלחמה, הוא ה-war trophy, השלל. וזה גם משהו שמדברים עליו
כאילו בספרות של הלימודי מגדר, וזה הפגיעה בנשים במסגרת מלחמה, זה כמעט שיעורי המבוא. הרגיל. כן, זה שיעורי המבוא. זה היה השבר של למה כשזה קורה, כל השנים, כל החיים, עמדתי לצדכן, ללא היסוס, ללא ערעור או הרהור. איך זה לא ברור מאליו שאתם צריכים, כשזה קורה לעם שלי, שזה לא ברור מאליו, ושוב, זה באמת מנותק לחלוטין על מה אתם חושבים על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. זה אמור להיות קל. יש מישהי או מי שהם שהתאכזבת מהם באופן מיוחד, כאילו אני, מבחינתי, את יודעת, יכול להיות שזה קצת סוג של יציאה מהארון להודות בזה, אבל אני סוג של הרצתי את מישל אובמה הרבה שנים, על מישהי ועל מה שהיא, ועל איך שהיא מדברת, ועל הדוגמה הזאת שהיא גם חיה עם אדם מאוד מאוד מצליח וחזק, אבל היא לא איבדה את זה שלה, ואני לא אשכח שהיא דיברה על חבורת הבנות הניגריות שנחטפו ונלקחו בשבי, והיא יצאה להפגין, bring back our girls, כן, עם שלט, bring back our girls, ושתיקה. היא לא הוציאה מילה מהפה מאז 7 באוקטובר, ובאיזשהו מקום זה בשבילי, כאילו אני מרגישה שגם עשיתי עליה X מאוד מאוד גדול, וגם בשבילי זה היה כזה איזושהי קרקע שנשמטה כזאת, התפכחות. אני רוצה לשבור לך עוד קצת את הלב על מישל אובמה. אני לא אכנס לפרטים, אבל היא נתבקשה לעשות משהו משמעותי בנושא ששוב אין עליו עוררין שצריך לעשות בהקשר הזה, והיא סירבה. גם לי זה היה heartbreak, אבל זה לא היה מקצועי, זאת אומרת, זו באמת אישה שפרצה כל כך הרבה תקרות זכוכית, וציפיתי וקיוויתי, אבל לא. אז תראי, את מדברת על השבר, וגם אני מרגישה אותו, ואני שואלת את עצמי אם המשבר הוא בפמיניסטיות או בפמיניזם. שנייה, נפלתי מהקורסה. אינטואיטיבית אני רוצה להגיד בפמיניסטיות, כי הפמיניזם הוא אידיאולוגיה, היא מצפן ערכי, והוא לא השתנה, זאת אומרת, מאוד ברור, שאין החרגות למי לא מאמינים. עכשיו צריך גם להבין, יש איזה אדוות, זה לא רק שלא מאמינים לישראליות על מה קרה ב7 באוקטובר ובשבי, אני יושבת, ביקרתי לפני מספר חודשים בקהילה יהודית בחול, והם מספרים לי, הם אומרים כאילו, מה זה אומר שלא מאמינים לנו? מה זה אומר? לנו. אז זה לא נגמר בישראלים, זה ביהודים בקנדה או בניו יורק או בכל מיני מקומות אחרים. אז עכשיו אם אני אתלונן שפגעו בי, גם לא יאמינו לי, שם במדינה הרחוקה גם לא יאמינו לי, מה זה אומר? Me too unless you're a Jew. איפה זה נעצר? וזה יש אדוות לחוסר, ל-unbelievable, הייתה פעם סדרה כזאת, unbelievable, we're not believe worthy, אנחנו לא ראויות לאמון, זה שובר את הלב. אז תראי, אני רוצה בכל זאת, אמרת שאת נופלת מהספה רגע מהשאלה אם המשבר הוא בפמיניסטיות או בפמיניזם, אני רוצה רגע לאתגר את התשובה האינטואיטיבית שנתת, שזה בפמיניסטיות זאת התשובה הקלה. להגיד, הן לא באמת פמיניסטיות. לא יכול להיות, את לא יכולה להיות פמיניסטית ואנטישמית. עם כוכבית. כן? אין דבר כזה פמיניסטי עם כוכבית. אין דבר כזה. כאילו, איך אפשר? אבל, את יודעת, זה כמו הבדיחה הזאת שמספרים על מישהו שמתקשר למוקד 100 ואומר, אני לא יודע מה הולך פה, אני נוסע בכביש, ויש פה 1,000 אנשים שנוסעים נגד כיוון התנועה. את יודעת. כן. ואז את מבינה שאולי את המשוגעת שנוסעת נגד כיוון התנועה. אולי הבעיה היא בפמיניזם. אולי עם כל כך הרבה נשים וארגונים, שכמו שאמרנו, הם חלק מארגוני זכויות אדם, והומניזם וכולי, עם כל כך הרבה בגדו, אולי הפמיניזם הזה הוא לא מה שחשבנו. אני עדיין חושבת שזה הם. שזה הם ולא אנחנו, כי שוב, הסיפור פה הוא מאוד פשוט. הסיפור הוא פשוט. הייתה מתקפת טרור,
באו לבזות, להשפיל, להרוג, לפגוע, ועשו את זה גם באופן של שימוש באלימות מגדרית. כמו שעשו ועדיין עושים עכשיו בסוריה ובקונגו, as we speak. אז עד שלא יסבירו לי, יתנו לי טיעון משכנע, למה אנחנו לא ראויות לאמון הזה, אני עדיין אחשוב שהם הבעיה ולא אנחנו. אז את תצאי למאבק למען נשים אחרות, כי את לא בצביעות הזאת, אבל גם למען נשים פלסטינאיות שאולי נפגעות מאיתנו, או נשים וגברים פלסטינאים, כל התלונות האלה שהזכרת אותם קודם, של כאילו, גם אתם עושים שיטתי, הדברים האלה מתחילים, יש נגיעות של זה. אני אגיד שכל דבר כזה צריך להיבדק. כי אני, כמו שאמרתי, לא מפנה מבט כשזה מגיע מצד שפחות נוח לי איתו. כל דבר כזה צריך להיבדק. אני אגיד שמהדברים שאני מכירה ובדקתי, רוב רובן של התלונות, גם שכאילו הובאו על ידי גורמי מקצוע, מרכאות מרובעות ויותר מזה, של האום, יש הרבה מאוד פייק, שקר והגזמה מאחורי זה, כי הדברים נבדקו. אבל אני כן אומרת, שוב, צריך לבדוק כל דבר, ומה שיש מאחוריו בסיס, לחקור, להעמיד לדין, להגיד היה, להגיד גם לא היה. אני, כמו שאמרתי, בסכסוך ישנה גם אלימות מינית, גם כלפי נשים, גם כלפי גברים. אנחנו לא חפים מזה. והחובה שלנו, במיוחד כמדינה דמוקרטית, במיוחד כמדינה יהודית, זה לחקור ולבדוק האם יש לזה בסיס או לא. וגם בגזרה הזאת אני פועלת, זה נורא חשוב להגיד, אני לא עוצמת עין גם לזה. אני לא, כי אני מאמינה. במקומות, חשוב להגיד כאילו את המובן מאליו, במקומות שבהם יש יחסי כוחות, יש כל מיני סוגים של ניצול, יש מי שמנצל, זה בטח לא כמו שמנסים לצייר את זה, שזה תופעה, שזה סיסטמטי, שאלה ההוראות. יש עשבים שוטים ואותם צריך לעקור ולהוקיע, חד משמעית. כמה פעמים אמרת שאת כאילו בחצי התנצלות כזאת, אולי זה היה תמים, אולי עצם הציפייה שלי הייתה תמימה, וגם אני, את יודעת, כשאני מספרת לך על מישל אובמה, זה גם מרגיש לי מטומטם, כאילו אני מרגישה קצת נאיבית, כאילו אולי באמת היה באמונה שלך, שלי, שלנו, בפמיניזם, סוג של אמונה תמימה כזאת. את יודעת, הרבה פעמים כשמדברים על אמונה באלוהים, אז ילדים מאמינים שאלוהים הוא כל יכול, ושהכל בסדר. אז אולי זאת המקבילה שלנו בפמיניזם, כאילו שהיה לנו איזו אמונה תמימה כזאת, שבטח הפמיניסטיות והפמיניזם זה רק טוב, ואם אני אישה ואנחנו נשים ואנחנו פמיניסטיות, אז תמיד יהיה לנו רק טוב בקטע הזה של אנחנו תמיד רק נחזק אחת את השנייה, ורק נתמוך אחת במאבקים של השנייה, ורק... הייתה לנו איזו נקודת עיוורון אולי, שלא ראינו משהו, ועכשיו איזו אמת התגלתה לנו? קודם כל כן. מה שהאמנתי בו התרסק, כאילו התפוצץ לי בפרצוף, כמו שאמרתי. כן, התשובה היא ממש כן, זה היה על העיוורון, ממש. אבל החיבור שלי לפמיניזם הזה, לסולידריות הזאת, לסיסטרות הזה, זה לא מהכיסא הסטודנטית בלימודי לא יודעת מה. זה לא היה תיאורטי, בגלל זה ככה סיפרתי מאיפה צמחה האמונה הזאת, כי באמת בכל מקום שהגעתי, כל פעם הייתי מופתעת לטובה מחדש עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, איך אני מגיעה ואנחנו מדברות את אותה השפה. גם, והמאבקים שלנו, הסנט בסוף, הם אותו הדבר. זה בסוף מתכנס לאותם מקומות, פערי התעסוקה, המאבק באלימות, לא להיות מסביב לשולחן מקבלי ההחלטות, וגם אלה שכבר הצליחו והגיעו להישגים, אז הם לא היו שם קודם, אז היה אפשר ללמוד. זאת אומרת, השיח הזה, אנחנו פשוט מדברות את אותה השפה, אז זה לא היה משהו תיאורטי, זה נאיבי, כן, התשובה היא כן, התרסקתי, התנפצה לי הבועה הזאת, אבל
הבועה הזאת התנפחה מתוך מפגשים עם נשים פלסטיניות. זה רק הופך את זה ליותר גרוע, זה לא הופך את זה ליותר טוב, זה הופך את זה ליותר גרוע. נכון, חד משמעית. אז אני אומרת, אז השברים של הדבר הזה הם על הרצפה, כאילו, אני רואה אותם. זה פשוט, הם שם, השברים האלה. אז שנייה רגע, בוא נכיר בזה שהם על הרצפה, רגע, השברים האלה, ונדבר, לפני שאני אשאל אותך על איך אוספים את השברים, האם אוספות את השברים ואיך, יש עוד רובד, אני מרגישה, שזה גם מייצר איזושהי תחושת בדידות מאוד גדולה. כאילו, את מסתכלת ימינה ושמאלה, ואין שם אף אחת. זאת אומרת, כי זה לא רק הערכים, זה המחנה התרסק. חד משמעית. תחושת הבדידות שזה מייצר. נכון, כי זה גם המעגלים המקצועיים שלך. את כבר לא יודעת על מי לסמוך, ואת כותבת מיילים שאת רוצה לארגן כנס כזה ואירוע כזה, ושהיא תבוא כדוברת, ואיכשהו לא מתאפשר. ואם קודם היית אומרת, טוב, לא מתאפשר באסה, כאן את אומרת לעצמך מה עומד מאחורי זה. כאילו היא לא רוצה להגיד לי שהיא לא מעיזה לשים את עצמה, וגם את זה שמעתי המון. אני מאמינה, אני איתך, אבל זה לא, אני לא יכולה, אני במיוחד אגב בארצות הברית, המעגלים האלה הם שזורים עמוק במעגלים ליברליים אחרים, והם לא מוכנים לשלם את המחיר של להגיד את המתבקש, של אנחנו מאמינות, אנחנו איתכן. זה היום ונורא, זה בדידות, זה משבר אמון, כאילו כמו שאומרת, ממש ככה. הזהות הזאת התנפצה, וזה גם חשדנות. האם נשב בפאנל ואז פתאום היא תשלוף עליי איזה, כאילו, זה פרנואידיות. אני רוצה לשאול מהכיוון השני, אם את מרגישה איזושהי שמחה לעד, דווקא פה, בסביבה שלנו, כי את יודעת, לא תמיד היה קל פה להגיד אני פמיניסטית. כל מי שמצהירה אני פמיניסטית, את משלמת על איזשהו מחיר. נכון. ו... The F word. כן, זה לא פופולרי, זה לא... את משלמת מחיר על היותך פמיניסטית מקצועית. ופתאום עכשיו, כשכל המיליה קרס, והצביעות של הפמיניסטיות והפמיניזם העולמי נחשפה, את חובה איזושהי שמחה לעד מסביב, שאומרים, את רואה? כל הפמיניזם שלך, כל הפמיניסטיות שלך. כי אני קצת, התפקחת? עכשיו את מבינה מה זה כל החברות שלך? כל הסיסטרהוד הזה שלך? כאילו, את מרגישה באיזשהו מקום שאת אולי בין הפטיש לסדן, את צריכה מולן לדברר אותנו, את הישראליות, ומול הסביבה פה, קצת להגיד, לא, זה לא הפמיניזם, זה אני עדיין, זאת האמת, כאילו, זה סיטואציה שאני מרגישה אותה קצת בלתי אפשרית. וואו, לא חשבתי על זה. איכשהו אני מרגישה דווקא הפוך. זאת אומרת, לא שמחה לעד, אלא יותר אפילו תמיכה במובן הזה של, הנה את הפמיניסטית ולך הפנו גב, כאילו, אבל לא ממקום של שמחה לא. לעד, אלא דווקא איזושהי תמיכה, שוב, אולי אני תראי, אי אפשר לא להיות נאיבים בעולם, זה כאילו להחזיק במרכזי סיוע אומרות להחזיק את התקווה, חייבות להחזיק את התקווה, אז בחלק מזה זה נאיביות בתוך העולם המוטרף במיוחד שאנחנו חיות בו. אני מרגישה את זה ממקום שאני זוכה דווקא לסולידריות ותמיכה באלה שמבינים, כי גם הם ציפו. זאת אומרת, גם אלה שהם לא, את יודעת, מזהים את עצמם כפמיניסטים, הם מאמינים בעמדות פמיניסטיות, אני אגיד זה ככה. מאמינים בשוויון, מאמינים בסולידריות הזו. והם כזה, זאת אומרת, איפה החיות שלך? אבל לא משמחה לעד כלפיי, אלא גם ממקום של, ככה לפחות חוויתי את זה. אלא ממקום של שבר מולם גם. כי חווינו את זה באמת, כולם חוו את זה מכל המעגלים שלהם. ואני גם אגיד, במרירות, שאם יש הישגים תודעתיים, זאת אומרת, בנרטיב הישראלי, לא בנרטיב הישראלי, בנרטיב של מה שקרה בישראל, כן יש
יותר הכרה בדברים בסיפור הזה, יותר בחלקים האלה, יותר מבחלקים אחרים של מה שקרה באותו יום. אולי בגלל שאת וחברותייך השקעתם בזה כל כך הרבה, בללכת, בלאסוף עדויות, בלשבת מול הסרטונים, בלשרוט את הנפש שלכם, בשביל לבוא עם הראיות האלה, הנה אתם רואים זה קרה. נכון. אולי, את יודעת, עכשיו אני חושבת על זה, כל הטראומה שלכן, של מי שעוסקת בזה, קצת באשמתם. אם לא הייתם מכריחים אותי לשבת, אם הייתם מאמינים לי, לא הייתי צריכה לחלות עכשיו חודשים מהחיים שלי מול הזוועות שבמעשים האנושיים עלי אדמות. למה אני הייתי צריכה להיחשף לטראומה הזאת? רק בגלל שאתם לא האמנתם לי. אתם הכרחתם אותי לעשות את זה. יש לי שני דברים להגיד בהקשר הזה. הייתי עושה את זה בכל מקרה, כי אני עורכת דין פלילית, ואני מבינה שאני נמצאת בצום. זה כאילו באמת כל החיים המקצועיים שלי הובילו אותי לנקודת הזמן הזו, שאני יכולה לעשות את המשימה הזאת. אני במרכאות בצו 8 מטעם עצמי, from day one, ממש מה-7 באוקטובר, גם מבחינת חוסן, גם מבחינת בחינה מקצועית משפטית, גם מבחינת סיווג, שאני יכולה להיחשף להכל ולדעת לברור את מה שיש לו תוכן שהוא רלוונטי ויכול לשמש כראיה או כאינדיקציה לאלימות המגדרית שהייתה. אני כן הרבה פעמים שואלת את עצמי, זאת אומרת, זה לא בגללם אני בתוך המשימה הזו. אני הרבה פעמים שואלת את עצמי, ואז אותם, האם אני לא משחקת לידיהם, זאת אומרת, בלופ הזה שהם דורשים את ראיית הזהב, ואני אומרת, לא צריך ראיית זהב, תאמינו לנו. אבל עדיין אני אבל יש לי אותה, אבל יש לי אותה. אבל יש לי אותה. יש לי אותה, ועדיין תמיד יהיה את מי ש-will question it, זאת אומרת, יטיל בספק. אז אף פעם לא יהיה מספיק. כי תמיד יהיה את המישהו, רוג'ר ווטרס כזה, שיגיד, לא, זה AI. יש כאילו, תמיד יהיה את המישהו הזה, והמישהו הזה הוא מתוקצב, המישהו הזה, זאת אומרת, מבחינת כמויות, הוא outnumbered. אז תמיד יהיה את המישהו הזה. אבל אני הרבה פעמים שואלת את עצמי, אם אני לא משחקת את המשחק שלהם, של לנסות להראות להם. אבל התמונות מדברות בעד עצמן, באמת, כאילו, זה לא מי שטורח לצפות בהן. אני מדבר בעד עצמן. אני רוצה לחזור רגע לשבר, ולחתיכות האלה שמונחות על הרצפה אחרי שהם התנפצו. בסוף צריך קבוצה, צריך מיליה, צריך, כאילו, אני מרגישה שאולי צריך לבנות איזה, אמרת קודם זה היה נאיבי, ואולי כל אמונה יש בה, היא דורשת נאיביות. חייבת נאיביות, אבל אז מה קורה כשהנאיביות נשברת? צריך להתחיל לבנות מחדש משהו יותר מפוקח, פחות נאיבי. אז אני מרגישה שאנחנו כולנו מגששים ומגששות את דרכנו מחדש בבנייה המחודשת של האמונה הקצת פחות נאיבית הזאת. נכון. אני אגיד כמה דברים ככה אינטואיטיבית. אחד, זה עוד קצת מוקדם לי לדבר על זה. אני עוד בקרב. אני עוד ב7 באוקטובר, אני ככה מרגישה, אני משתמשת הרבה בדימוי, אז אני מתחת לאלונקה. אני עוד במשימה. אין לי זמן לאסוף את השברים. גם אני מפחדת להיפצע. אולי, כשאני אאסוף את השברים האלה. כי זה באמת, זה היה המשפט הראשון שאמרתי, זה לא רק השברים של הפמיניזם שלי שם, יש לי שם הרבה שברים בזהות. ומה זה נקרא להיפצע מבחינתך, אם תיגעי בשברים האלה, מה זה נקרא? אני לא יודעת מה זה יפרום. אני כרגע אסופה, חתומה, עיניים על המטרה, וזה מחזיק אותי, זה מחזיק את החוסן שלי, האחזות במקצועיות היא מחזיקה אותי בתוך הדבר הזה. הלדבר מקצועית, הלדבר עורך דינית, הלדבר במונחים של ראיות ברף הפלילי, זה מחזיק אותי במשימה. ואני מבינה שצריכים אותי עוד במשימה, זאת אומרת, זה משימה שלקחתי על עצמי ומהר מאוד הבינו את הערך שלה, אז יש לה עדיין חשיבות. אני לא במקום של לאסוף את השברים עדיין, אני לא פנויה לזה. אני כן אגיד שתוך כדי נאספות סביבי, נשים כמונו, וגברים גם, שאני כן מוצאת בהם הרבה
תמיכה ונחמה, לא רק רגשית, אלא גם לחדש את האמון במעגלים המקצועיים האלה. יש לי ממש מהתקופה האחרונה חיבור מאוד חזק לארגוני נשים יהודיות בארצות הברית ובקנדה, גם קצת בדרום אמריקה, שחוות עכשיו, לא עכשיו, כבר שנה ומשהו, את הפנים המאוד מכוערות, האנטישמיות, בווריאציה אחרת ממה שאנחנו קיבלנו. זאת אומרת, אנחנו חוות, זה גם משהו שצריך לדבר עליו, אנחנו קיבלנו front seat לשערי הגיהנום שנפתחו אלינו, אבל אנחנו חוות מוגנות וביטחון ב-level אחר, או מאשר חברותיי שהילדים שלהם כולם הולכים לקולג' ומדברים איתם זה שהם מתיחים בהם שחבל שלא שרפו אותם במשרפות, ויש צלב קרס על הלוקר, ושורפים להם דברים. והייתי בלונדון, אמרו לי, אתה צריכה אובר ניים, השם שלך הוא לא טוב, יש לך אובר ניים, לא להסתיר את הסממנים יהודיים. יש איזושהי בהירות. בלהיות ישראלים. ויהודים. והחיבור הזה לעולם היהודי, לתפוצות שאנחנו חווים, אנחנו, תסלחי לי, בשיט הזה ביחד, והציפוף שורות הזה הוא אותי נורא מחזק. נורא מחזק. אני מדברת עם חברות בוושינגטון, בניו יורק, ואנחנו גם מדברות את אותה השפה. כולל השפה של הבגידה הזאת, של הארגונים. אז זה ככה, אולי ההתחלה של לאסוף את השברים, אבל אני עוד לא שם. כשאת מדברת על זה, אני אומרת, דיברת על כל מיני זהויות שהיו בך שנשברו, וכאילו אני חושבת שאולי זה אחד הדברים שאולי עומדים להשתנות. זאת אומרת, התחלנו את השיחה שלנו עם הביטוי של הסיסטרהוד העולמי. נכון? זה כזה משהו אפילו טיפה מרקסיסטי, כמו כזה פועלי כל העולם התאחדו, נשות כל העולם התאחדו, נכון? ופתאום עכשיו יש איזה משהו שהוא יותר לאומי, כאילו, אני שואלת את עצמי, איפה קבוצת ההתייחסות שלי קודם הייתה, ואיפה היא היום? זאת אומרת, אם הסיסטרהוד העולמי היה משהו כזה של אישה לאישה, והיום הישראליות היא תפסה מקום הרבה יותר חזק בזהות, זאת אומרת, או היהודיות, זאת אומרת, יש משהו בלאומיות, אני שומעת אותך, שקיבל, השתמשת קודם בביטוי front row, כאילו, פתאום עלה למקום הראשון יותר בזהות. כי אולי קבוצת ההתייחסות שלי היא לא נשות העולם, היא קודם כל יהודים, ישראלים, וזה איזשהו שינוי, אני בטוחה שכל הזהויות האלה היו קיימות בך גם קודם, אבל יש משהו בתיעדוף שהשתנה. את מחדדת לי משהו בדיוק הזה. נכון, זה כרגע זאת קבוצת ההתייחסות שלי, זה המקום הבטוח שלי, שאני יכולה לסמוך עליו. אבל אני לא מתכוונת לוותר לנשים, לפמיניסטיות, לארגוני זכויות אדם העולמיים. אני לא מתכוונת לוותר. זה מקום קל, כאילו, זה המקום ככה להישען עליו, שיתמוך אותי, זה המקום הקל, ואני לא מוותרת להם. אני לא יכולה להרשות לעצמי לוותר להם, כי אז באמת אולי גם, שאלת אותי קודם על פמיניסטיות ופמיניזם, אז זאת אומרת, אני לא יכולה להיכשל בזה, כי אז באמת הזהות הפמיניסטית שלי כולה עלולה להיפרם פה. וזה לא, אני לא ארפה מהדבר הזה, to call out, להאיר את הצביעות, קודם כל בפניהם וגם בפני העולם, זאת אומרת של זנחתם אותנו, של הפניתם לנו עורף, של התחתם בנו דברים. אז אני לא, זה חשוב לי מדי, אני לא מסכימה להרפות מזה. אבל זה נכון שהמעגלים היהודיים, הישראלים, זה המקום שבו המקום הוא בטוח. זה מה שמחזק לך את האמונה שהיא בשבר כרגע. זה המקום אלה המקומות שנותנים לך את הכוח, את אומרת. כן. וגם ההבנה שאף אחד אחר לא יעשה את זה, אף אחד אחר לא ילחם בשבילנו. זה אנחנו נגד העולם, ממש.
עם כל הקושי הזה להמשיך להאמין, אולי מתוך השבר הזה, שאת אומרת שאת עוד לא שם, ואת עוד לא לבנות מתוך השברים האלה לאסוף את החלקים של הכלי שנשבר ולהתחיל להדביק אותם מחדש, אבל בכל זאת אני אשאל אם את יכולה לדמיין מצב שמתוך השבר הזה צומחת אולי תפיסה חדשה של פמיניזם ישראלי, שהוא כאילו אולי בגוון שלו שונה מהפמיניזם העולמי הזה שהתגלה במלוא צביעותו ואפילו אני אגיד רדידותו. וואו, מה התשובה שלך? אני חושבת שכן. אני חושבת שיש פה פוטנציאל לבנות פה איזה גוון אחר של הדבר הזה, אולי פמיניזם 2.0 כזה, משודרג, אמיתי, מחובר למציאות, אני מקווה, כאילו, וכשאני ממשיגה לעצמי את זה ככה, אני אומרת, זה לא רק אני, אלא אולי יש פה איזה משימה, כאילו, אולי יש פה איזה, לי זה נותן כוח, כאילו, אולי יש לנו כפמיניסטיות ישראליות איזשהו תפקיד. עולמי? עולמי אפילו. עולמי אפילו. כי את העולמי אני מקבלת על עצמי. אני חושבת זה לשיחה אחרת. אני חושבת שהפמיניזם הישראלי יש לו הרבה קשיים, גם מבניים, גם חיצוניים. זאת אומרת, יש לנו הרבה מחלות לצערי. לא, אבל אני דווקא אומרת, אולי המחלות האלה יחלימו לטובת ההתכנסות לאירוע הגדול האחר. אולי הם חלק מהתיקון. זאת אומרת, זה שאנחנו כישראלי מקום שיש בו גם שמרנות וגם ליברליזם, גם מסורתיות וגם כאילו דברים יותר מתקדמים, גם דיכוי של נשים, אבל גם נשים שרוצות נורא, נשים חזקות. אולי כל המשמש הזה ביחד הוא מייצר משהו חדש, שהוא נותן מענה לדבר הבאמת, אני אגיד מילה לא דרדלה הזה שהתגלה. הרופס, זה ממש רופס, רפיסות. אני בא לי להידבק, לא חשבתי על זה אף פעם, ואני בא לי להצטרף אלייך לתקווה הזאת, אבל אני חוזרת לזה שאסור להרפות מהפמיניזם, כי אני חושבת שעיקרון יסוד, הקור, ממש הליבה של הפמיניזם, זה הסולידריות, זה הסיסטרהוד. וזה לא רק אנחנו החמודות בינינו לבין עצמנו, זה החובק עולם. וזה שבר גדול, וחלק מהעשייה צריכה להאיר תראי את הצביעות שלך, אחות באוסטרליה, או בלונדון במרכז סיוע שאמרה שלא היה. זה to call it out ולשים מראה, אם וכאשר נצליח לעבור את השלב הזה, אז לראות איך מתאחדות יחד. את רואה את עצמך מתאחדת היום יחד עם מאבקים של נשים אחרות ברחבי העולם? את תגלי סולידריות וסיסטרהוד כלפי נשים אחרות שנפגעות בעולם היום, אחרי כל מה שראית וחווית מחברותייך למאבק בעולם? כן, כי אני לא שיניתי את הכללים, הם שינו את הכללים. כן, עשיתי את זה תמיד ואני אעשה את זה תמיד. אני עוקבת בדאגה אחרי מה שקורה בקונגו, נשים, לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל אתם יכולים לדמיין, בסוריה, בכל מקום שיש בו סכסוך מזוין, נשים הם חלק משדה הקרב. וכן, בדיוק בשביל להראות זאת אומרת, זה חלק מהאמצעים, גם כי אני מאמינה בזה, באמת, בכל ליבי עדיין, וגם כי זה הדרך שלי להראות להם את הצביעות, את הצביעות שלהם, את הדו-פרצופיות שלהם. שאת לא תדברי בה. לא, אני לא אפול בזה. בגלל זה אני עדיין מפרידה את עצמי אני פמיניסטית, אתם לא, אתם התהפכתם. תודה רבה. תודה לך על הנבירה הזאת בנבחי הנפש. תודה לאלון יששכר על הבימוי ועריכת התוכן, לניר לייסט על ההקלטה ועריכת הוידאו, לסניר קציר על הצילום, למיכל עטיאס המפיקה שלנו, לאייל לויט מנהל הפרויקט ולדוקטור דוד רוזנצון, מנכ"ל בית אביחי. מוזמנים ומוזמנות להיכנס לאתר בית אביחי ולצפות בפרקים ותכנים נוספים של בית אביחי.